היום נלמד את הקשירה הזאת, היא פשוטה וקלה ותיקח לכם דקה. אני מתחילה את הקשירה כשיש לי צד אחד ארוך וצד אחד קצר במטפחת, ואני מניחה אותה בצורה שבדיוק מכסה את הבורבי. מצליבה מאחורה. וזה השלב של לסדר את הרצועות, שלב קריטי ביותר. שימי לב שבמטפחת הזאת לא הנחתי את החלק של הקיפול מקדימה, ולכן הסידור של הרצועות הוא קצת שונה מהרגיל. אבל מה שחשוב הוא שהחלקים שקופצים החוצה, הקצרים האלה, ישבו בתוך הרצועה. אני מעלה את הרצועות לצדדים בצורה מסודרת. אני עושה הצלבה ושמה לב שהרצועה הארוכה היא זאת שנמצאת מקדימה. ועושה קשר אחד פשוט. עכשיו אם הרצועות קצת נראות לו משהו, זה הזמן לסדר אותן. לדחוף ולשחק. ואחרי הקשר הזה אנחנו פשוט נעשה הצלבה. נזיז רצועה אחת לצד אחד והרצועה הקצרה מעליה. ומיד מכניסה אותה לתוך הרצועה. עם כל הקונסטרוקציה קצת על הצד, אפשר פשוט למשוך אותה לאמצע. את הרצועה הארוכה פשוט נסדר איך שאנחנו אוהבות. וניתן לה לשבת מאחורה. וזהו, יש לנו קשירה.